אנחנו נפתור שאלה עכשיו שעוסקת במשוואת משיק או שיפוע של משיק ודברים כאלו. נגזרת של פונקציה מורכבת. בואו נראה. ישר ששיפוע 48 משיק לגרף הפונקציה הזה, אז הוא x ועוד 5 בשלישית. מיצו את שיעורי נקודות ההשקה. נקודות, שימו לב, זה ברבים. אז צריך לזכור שנגזרת נותנת לנו שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. אם אני, יש לי נגזרת של פונקציה, אם אני מציב x של נקודה, אני מקבל את השיפוע. אם אני מציב את השיפוע, אפתק זה הנגזרת, זה השיפוע. אם אני מציב את השיפוע, אני מקבל את הנקודה. בואו נראה. אז קודם כל, תמיד, תשמעו, שמעתם משיק לגרף פונקציה, שמעתם משיק, אנחנו צריכים נגזרת. בואו נגזור. אפתק שווה. איך זה הולך? חזקה יורדת לפני הסוגריים, x בעוד 5, מהחזקה מורידים 1, כלומר 2, אבל לא לשכוח תמיד כפול הנגזרת הפנימית, הנגזרת שבתוך של הבפנים של הסוגריים. הנגזרת במקרה הזה זה 1, אז כפול 1 זה לא משנה לנו. ועכשיו הדבר, אם אני רוצה לדוגמה את שיפוע המשיק בנקודה שבה x שווה 1, אני מציב בנגזרת x שווה 1, מחשב, ומה שיוצא זה השיפוע. אבל פה באו הפוך. נתנו לי את השיפוע. F tag זה השיפוע. ואני צריך למצוא את הנקודה. כלומר, אני צריך לפתור, וה-X'ים זה יהיה ה-X'ים של הנקודות. איך נעשה את זה? אולי נעשה... טוב, קודם כל אפשר לחלק ב-3. 48 לחלק 3 זה 16, שווה X ועוד 5 בריבוע. עכשיו תראו. אפשר לפתוח את הסוגריים האלה, לפי נוסחות כפל מקוצר, להעביר אגפים ויהיה לנו משוואה ריבועית. אני רוצה להראות לכם דרך שחלק מכם, חלק לפעמים לא קטן, לא מכיר את זה. תסתכלו בעצם שאנחנו אומרים נכון x בריבוע שווה 16, אז אנחנו אומרים x שווה 4, x שווה מינוס 4. אבל בעצם כשיש לנו משהו בריבוע שווה 16, אז זה המשהו שווה ל-4, או המשהו שווה למינוס 4. כן? כמו ש-X בריבוע שווה 16, X שווה 4, X שווה מינוס 4, משהו בריבוע שווה 16, אז המשהו שווה 4 או מינוס 4. ופה עכשיו פעל לפתור. אני אעביר לצד שני, 5 עובר במינוס, קיבלנו מינוס 1, 4 פחות 5, אני מעביר את ה-5 במינוס. מה ענתה לי הנגזרת? הצבתי ב-48, אמרה, יש שתי נקודות שהשיפוע של המשיק דרכן, הוא 48, נקודה אחת במינוס 1, ה-x שלה זה מינוס 1, ונקודה שנייה, ה-x שלה זה מינוס 9. היות וביקשו ממני את הנקודות, אז אני צריך גם את ה-y. ולכן נשתמש במחשבון, אני ארשום את הפונקציה, x ועוד 5, סגור סוגריים בחזקת 3. ועכשיו בכפתור הקלק נעשה מינוס 9, וקיבלנו מינוס 64, נעשה קלק מינוס 1 וקיבלנו 64. אלה שתי נקודות ההשקה ששיפוע המשיק דרכן הוא 48. דרך אגב, האם זה אומר זה אותו משיק? זה לא אומר שזה אותו משיק, יכול להיות שני משיקים שונים, מקבילים זה לזה, שלכל אחד מהם יש שיפוע 48. אבל השאלה לא נכנסה לזה, אז גם אנחנו לא ניכנס לזה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון. ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.